שלום, אנחנו בשיעור בנושא יראה, נקרא קטעים נבחרים מן המקורות, קטע מספר 1. בענייני יראה יש הרבה מדרגות, כמו שאומר בזוהר הקדוש, וזה לשונו. היראה שהיא עיקר, ושאדם יראה מפני אדונו, משום שהוא רב ושליט, העיקר והשורש של כל העולמות. והכל נחשב כעין לפניו. באור הדברים מלמדנו שיש ג' אופנים ביראת השם, שרק אחד מהם נחשב ליראה אמיתית. א', שמתיירא מהקדוש ברוך הוא ושומר מצוותיו כדי שיחיו בניו ויהיה נשמר מעונש גופו או ממונו. דהיינו, יראה מעונשים שבעולם הזה. ב', שמתיירא גם מעונשים של גיהינום. ואלו השתיים אינן יראה אמיתית, כי אינו מקיים היראה מטעם מצוות השם, אלא מטעם תועלת עצמו. ונמצא שתועלת עצמו היא השורש והיראה, היא ענף ומסובבת מהתועלת עצמו. ג. אלא יראה שהיא עיקר, דהיינו שיראה מהשם יתברך, משום שהוא גדול ומושל בכל. הוא גדול משום שהוא השורש שממנו מתפשטים כל העולמות.